אתה בעצם מי שחיפשת. תפסיקו לחפש יותר, אלא אם כן תסתכל במראה ותבינו שאתם מספיק טובים. כן, כן, אתם מספיק טובים. תתחילו להגיד את זה לעצמכם. הבעיה שבחיי יום יום אנשים אומרים לנו שאנחנו לא מספיק טובים, שחסר לנו. והדבר הזה נובע ממקום שהעולם צריכים למכור. אנשים צריכים למכור כמה שיותר. ולכן אומרים לנו שחסר לנו, חסר לנו דברים בשביל למכור לנו את הדברים האלו. וזה לא בעצם שחסר לנו באמת. אומרים לנו שחסר לנו את האוטו המפואר, או חסר לנו את הבית המפואר, או חסר לנו את הטיול המפואר. מה? לא חסר דברים שאנשים אומרים לנו שחסרים בחיים שלנו, וזה כדי למכור לנו משהו, אבל זה לא בעצם שאתה לא מספיק טוב או שחסר לך משהו בחיים. אתם הגעתם לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא הביא אתכם לעולם הזה כי הוא יודע טוב טוב שאתם שווים לעולם הזה, ויש לכם משהו לתת שאין למישהו אחר. אז תסתכלו במראה ותגידו, אני מספיק טוב, אני מיוחד. תחבקו את עצמכם כאילו שאתם מחבקים מישהו אחר, ותגידו לעצמכם שאתם אוהבים את עצמכם. אם אתם לא יכולים לאהוב את עצמכם, אתם לא יכולים לאהוב מישהו אחר. בשביל לאהוב מישהו אחר אתם חייבים לאהוב את עצמכם. כמו שאתם אוהבים מישהו אחר, ככה תאהבו את עצמכם. פשוט תתחילו לאהוב את עצמכם ותגידו, אני מי שחיפשתי בחיים. לא לחפש לחיות חיים של מישהו אחר. אתה לא רוצה להיות שם, לבזבז את החיים ולהסתכל, אני רוצה להיות כמוהו, ואני רוצה ללכת בעקבות ההוא. תתחילו לחיות את החיים שלכם. החיים שלכם שווים, אתם שווים, אתם מיוחדים. כל אחד יש לו מיוחדיות, וואו, כאילו אי אפשר לתאר. כל אחד ואחד, אני אומר לכם, אני לא יותר טוב ממך מהשני. אין דבר כזה, כל אחד מיוחד והוא פשוט יהלום. תתחילו לאהוב את עצמכם, תסתכלו במראה ותגידו, כן, אני אוהב אותך, וזה בעצם עליכם. זה כל כך חשוב לי להדגיש, כי אנחנו לפעמים מאבדים את זה, ואנחנו לפעמים אנחנו לא אוהבים את עצמנו, ואנחנו אומרים אנחנו לא מספיק טובים. זה לא שאתם לא מספיק טובים, אתם מספיק טובים. אני אומר לכם למה אני מדבר, כי קורה לי לפעמים בחיים שאני חושב שאני לא מספיק טוב, ויכול להיות שאני לא מספיק טוב בשביל עצמי, אבל זה בסדר להגיד שאני רוצה לגדול עוד. אבל להגיד שאני לא מספיק טוב, להסתכל על שני ולהגיד אני לא מספיק טוב בגלל שהוא, אני איבדתי את זה. אני צריך לאהוב את עצמי ולהסתכל על המהות שלי, שאני טוב, וחס ושלום לא להגיד שאני לא רוצה לגדול ואני לא רוצה להגיע למקומות יותר יפים, זה כן, אבל אני טוב, אני אוהב את עצמי. תזכרו את זה, זה חשוב לי להדגיש. אני מה זה רוצה שאנשים יתחילו לאהוב את עצמם. אני רואה לפעמים שאנשים באמת מתמודדים עם קושי הזה ומאבדים את האהבה העצמית. ברגע שבן אדם מאבד את האהבה העצמית, הוא מגיע למקומות אפלים, מקומות שחורים. תאהבו את עצמכם, כל אחד הוא מיוחד ויש לו יכולות מיוחדים ביותר. אז אני אוהב את עצמי ואני אוהב אתכם. אם לא הייתי אוהב את עצמי, לא הייתי יכול לאהוב אתכם. תתחילו לאהוב את עצמכם כדי שתוכלו לאהוב את השני. שיהיה לכם חיים עם אושר פנימי. בהצלחה רבה, באמת באהבה רבה.